להקים נר ראשון של חנוכה, לציין את ניצחון המכבים של אז וניצחון המכבים של היום. כמו אז, אנחנו מנחיתים מכות על הצוררים ואלה שחשבו שהם יקטעו את חוט חיינו כאן, וזה יחול על כולם, גם החות'ים. גם החות'ים ילמדו את מה שלמדו החמאס וחיזבאללה ומשטר אסד ואחרים, וגם אם זה ייקח זמן, הלקח הזה ילמד לכל רוחב המזרח התיכון. אני אומר לכם, בימים ההם, בזמן הזה, חג חנוכה שמח לכולכם. חג שמח. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו מצוותיו וציוונו להדליק נר של חנוכה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם ובזמן הזה. ברוך אתה אדוני מלך העולם, שהחיינו וקימנו והגיענו לזמן הזה. אפשר להדליק, בבקשה המשפחה. ועל הנפלאות ועל המלחמות